חדשות ספורט יום רביעי 17 בנובמבר, היום מכבי תל אביב מול מונקו, ביורוליג 9:05 בערב שידור ספורט 5 וביום שישי ביורוליג אולימפיאקוס מול מכבי תל אביב. היום ביורוקאפ גלבוע גליל מול סרטוב ואילת מול סופוט. כדורגל, אלה הם תוצאות במוקדמות המונדיאל שהיו אתמול באירופה. בוסניה הפסידה 0-2 לאוקראינה. ולס ובלגיה נפרדו בתיקו 1-1. צ'כיה ניצחה 2-0 את אסטוניה. גיברלטר הפסידה 1-3 ללטביה. מונטנגרו הפסידה 1-2 לטורקיה. הולנד ניצחה 2-0 את נורווגיה. פינלנד הפסידה 0-2 לצרפת. כדורגל, אלה הם הנבחרות שהעפילו למונדיאל מאירופה. שווייץ, צרפת, בלגיה, דנמרק, הולנד, קרואטיה, אנגליה, גרמניה, ספרד. כדורגל, אתמול ארגנטינה העפילה למונדיאל עם תיקו 0-0 מול ברזיל. כדורגל, נבחרת ישראל הצעירה ניצחה 3-0 את נבחרת הונגריה הצעירה במוקדמות אליפות אירופה. אתמול במוקדמות אליפות אירופה לנוער, ישראל נוער הפסידה 1-4 להולנד נוער. כזכור, נבחרת ישראל העפילה כבר לשלב העילית. במוקדמות אליפות אירופה לנוער. עד כאן חדשות ספורט, יום נעים לכולם, בשורות טובות ולהתראות.